ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן בכיכר הבימה, בלב הסערה שמתחילה. ערב טוב לעירית לינור. ערב טוב שמעון. מה שלומך? אני כל הזמן, לא יודעת מה אני מפחדת יותר, שכל הטלטלים יתפרקו מהרוח או שהתנור ייפול עליי או שהתאורה, אבל כיף להיות כאן. הכל בסדר, אנחנו בלב המבצע, בלב משדרים בכל תנאי ערוץ 20. נכון. מה עשה לך את היום? אני אהיה קצת מובנת מאליה, הננננננננה, נננננה. מאתמול, שהיה מאוד של נתניהו ברעיון ליונית לוי. כן, תשמע, זה הרעיון, אני לא יודעת אם הוא היה טוב או לא טוב, כי אתה רואה רעיון כזה ואתה יודע שכל אחד לפי הפוזיציה שלו אומר אם הוא היה מוצלח או לא. מה אתה חשבת? לפני שנראה את הקטע, מה אני חשבתי? אני חשבתי שזה היה רעיון, ראיתי אותו פעמיים, פעם ראשונה כי הסתקרנתי, פעם שנייה כדי ללמוד. אני לא זוכר בשנים האחרונות באמת כזה רעיון מדהים, כי יונית לוי באה מוכנה. היא באה מוכנה, היא שאלה את כל השאלות, היא ניסתה להקשות עליו, ולהפך הוא, ככל שהיא קשתה עליו, הוא היה יותר נינוח, ענה לה על הכל ואמר לה, בואי נמשיך, הוא נהנה. עכשיו, מה הקטע הגדול, עירית? בשמאל התרפים. באמת? השמאל הורגים את יונית לוי. הורגים אותה. אומרים, למה היא התחנחנה? היא יכלה לשאול שאלות יותר קשות. רביב דרוקר כתב טור ועוד אחרים. ואת יודעת מה? אולי בחצי שעה הזאת היה פה אפשרות של מפגש בין מישהי מהשמאל, חכמה, חריפה, לבין נתניהו, והיא נשארה די חסרת מענה. תראה, אני לא יודעת למה... אני עיתונאית ותיקה הרי. מאוד. אוקיי, אני לא עיתונאית, אני ותיקה. אני באמת לא מבינה את התפיסה של רעיון כקרב. אם אתה רוצה לשמוע על מדיניות של מישהו, אגב, לא חייב להיות ראש ממשלה, בוודאי שראש ממשלה... היא באה לקרב, לכן היא לא הייתה נינוחה, הייתה מאוד לחוצה. אפשר לשאול גם את השאלות שמעניינות הציבור, אפילו את הציבור של יונית לוי ושל רביב דרוקר, באווירה שאינה מתנצחת. והרבה פעמים, אני לא אוהבת את ה... אני לא אוהבת את גישה כזה מתרפסת וזה, ושרק נותנים לבן אדם לנאום, אבל כן שיהיה איזה חילופי דברים, ולא מי ניצח. אף אחד לא צריך לנצח. יש אנשים, אתם רוצים לדעת מה יש להם להגיד, תנו להם להשמיע מה שיש. הנה, אנחנו רואים במקביל את זה, יונתן, אנחנו רואים את הננננה של נתניהו, שהפך להיות אולי סיסמת הבחירות הזאת. בואו נשמע את המיקס, קדימה. תשמעי, זה פשוט היה קונצרט, ואת יודעת, אני צייצתי, אם אפשר לספר לך. היה לך חצי שעה רעיון. את יכולה לשאול את כל השאלות משמאל כדי לנסות לטרפד אותו שאלות פוליטיות, אבל למה את לא מסתקרנת? חצי שעה, למה את לא שאלת את נתניהו למשל שאלה כמו למה אתה כל כך רוצה להיות ראש ממשלה? 11 שנים, קצת להרחיב את האופק, אם לשאול אותו מימין לתקוף אותו. הבטחת לבוחרים מימין דברים, צריך להגיד את האמת. איזה בוחרים מימין? על מי אתה? משילות, יש בעיה, יש בעיה בחנה לאחמר, משפטית, יש הרבה דברים לשאול. כשהיא באה רק מצד אחד, היא הייתה לחוצה כדי שעיתון הארץ יכתוב עליה דברים טובים, או לא יודע מי, וזה יצר מצב שפשוט כל הרשת עפה על הרעיון הזה, ואני מכיר אנשים, עירית, לא רבים, אבל אני מכיר שני אנשים שאמרו לי בעקבות הרעיון הזה, אנחנו הולכים להצביע לנתניהו. לא יודע כמה זמן זה יחזיק מעמד. מה? לא יחזיק מעמד. לא, זה נשמע לי כמו דברים שקורים בטוויטר, שאנשים, עכשיו אני מצביע לנתניהו. תשמעי, זה היה רעיון באמת מאלף, והוא הביא שתי בשורות, צריך להגיד, שאנחנו נהיה טיפה רציניים. א', נתניהו אמר שתוך מספר שבועות קצרים, אם התחסנו עוד 570 אלף, בעיקר מעל גיל 50, אנחנו יוצאים מהקורונה. והדבר השני, עירית, יקימו פה מרכזי פיתוח לחברת פייזר ומודרנה, שהם יהיו מרכזי פיתוח עולמיים, שבהם יהיו עוד חיסונים לנו ולכל העולם. תשמעי, עכשיו, זה בשורות אדירות. אלה בשורות אדירות. ומשמחות. ובנוסף על דברים גדולים שכבר קרו, אם כי כמובן, אני חושבת שזכותו של כלי תקשורת באמת לשאול כל מיני דברים ש... ברור, לגיטימי, אבל... מצוין, להפך, אמר לה תשאלי עוד. תשמע, בעקבות הרעיון הזה, אז חדשות 12 החליטו ללכת על המד האמת. עכשיו, אני חייבת לומר שכל העניין של האמת, לפעמים בן אדם... בדיקת העובדות! לפעמים בן אדם לא מדייק, תמיד זה משקר. עשו בדיקת עובדות, בדקו שלוש הצהרות שלו, אני כבר לא זוכרת מה היא, יצא שכולם לפי מד האמת, שהוא נמי לגמרי לא נכון עד נכון, לגמרי לגמרי לא נכון בכלל, כולל זה שישראל תהיה ראשון ולצי את מה חסונים. אני בשוק. ככה הם גילו, תגיד עירית, למה עושים בדיקות? אפילו לא מצאו עובדה אחת שהוא אמר שהיא תהיה קצת אולי... למה עושים בדיקת עובדות רק לאנשי ימין?
למה ערוץ 12 מעולם לא עושים בדיקה כזאת? כי אנחנו שקרנים. ערב טוב ליעקב ברדוגו. ערב טוב ריקלין, ערב טוב עירית. ערב טוב. אתם יודעים, אני בדרך לכאן. הכל בסדר. אוקיי. ברדוגו, למה לא עושים לך בדיקת עובדות? לשמאל הוא בדיקת עובדות. למה אנחנו עושים לו? לברדוגו ברור. קודם כל עושים לי הרבה בדיקת עובדות. אני כל יום עושים לי בדיקת עובדות. לא, אבל אנשי שמאל למה לא? למה לא עושים? כי זה שלהם. כי המדינה שלהם. כי העובדות הם שלהם. ואם חלילה השתנתה העובדה, אז העובדה היא תשתנה לטובת מה שהם צריכים. אומרת, אם מרב מיכאלי אמרה שלא יגייסו לצבא, והיא אמרה את זה, והיא מצייצת בשקר, ואחרי זה, אני לא יודע, מצייצת בשקר, ומורים לה, אבל את אמרת, אבל זה לא אני. אבל מותר לה. לה זה מותר. אם זה הייתה, עזוב אתה, לא רוצה. אם זה הייתה עירית, היו עושים עליה פוסטים, ואם זה הייתה אתה, וואי, וואי. ואם זה אתה היית, שורפים אותך. אגב, יש את זה משהו, אני חייבת להגיד. תקשיב, זה שלהם. לא, בגלל שלהם. זה מדהים. בגלל שלפעמים עשו לי את זה, לפעמים באמת. עירית, לך עשו? לא. בגלל זה אמרתי, עירית. לא, אני משדרת 4 פעמים בשבוע. לא, אני לא מדברת, זה דבר אחר. לפעמים אני טועה, אני לא מדייקת, לא בגלל שאני משקרת, אלא כי אני לא זוכרת בדיוק. למה ישר משקרת? למה לא, עירית, טעית, אמרת שזה ככה וככה וככה, וזה משהו אחר. ישר את משקרת? לא, אני לא משקרת, אני מאוד רוצה לדייק. יעקב, לפני שהגעת דיברנו, סליחה, עירית, דיברנו על הנאום של נתניהו, אמרנו את ההתרשמות, את הרעיון של נתניהו אתמול. רגע, מה אתה אומר? תראה, האמת, כשהתחיל הרעיון, היו לי קצת ככה פרפורים ופיקפוקים, לנסות להבין לאיפה זה הולך, לא בגלל שחששתי מנתניהו. ידעתי שיושב שם אחד גוליבר בארץ הגמדים. מאסטר. אבל כשראיתי את האוזנייה וראיתי את שפת הגוף של יונית, והתחלתי, יונית לוי, והתחלתי להבין לאיפה זה הולך, ההתקפה, חוסר הכבוד. בוא, בהתחלה זה היה בעיניי ביזיון, אפילו ברמה שלה לנסות להבין. למה היית כזו לחוצה? למה נתניהו היה נינוח? הכל היה הפוך. זה בדיוק היה היא הפוך. היא הייתה לחוצה, למה? תראה, אני ראיתי היום... לעומק, אני רוצה להבין. שי גולדין היום פרסם. הוא נתן דוגמה נהדרת ממאמן כדורסל, נדמה לי שרף ומראיין, שבא אליו אחרי הפסד ואמר לו, אתה צריך להתפטר. הוא אמר לו, אני צריך להתפטר, תתפטר אתה. זאת אומרת, על עניין השאלות, בעיניי אתמול, ערוץ 12 היה צריך להתפטר. אומרת, למה? הם השיגו הישג עיתונאי, צריך להגיד את האמת. עזוב אותך, הישג עיתונאי זה נתניהו נתן להם, ברצותו נותן. הם הנדסו את התודעה במשך שנים, שנים רבות. מהדוברים, מהקושמרואים למיניהם, ועד ארינה מצליח, וגיא פלג, וכל האוזניות אתמול. הרי השאלות, לא, בהתחלה הבאה יונית עם כמה שאלות מוכנות, ולאחר מכן ראית שהרעיון מתארך, ונתניהו אומר לה, כן, כן, תשאלי, תשאלי. נגמרה לה הספקה, נגמרה לה התחמושת. אז האוזניות התחילו לעבוד. אבל ככה, אבל תשמעו, ככה מראיינים, צריך להיות. לא, אבל רק רגע. ברור, זה בסדר. אין לי בעיה, אין לי בעיה עם זה, אבל כשאתה רואה את אינדוס התודעה, במשך שנים, על אינדוס תודעה, על המשפט, ואינדוס תודעה, על הקורונה, על המלחמה בקורונה, ואתה רואה פתאום בא בן אדם שעליו מספרים את כל הסיפורים האלה כל הזמן, ושואלים אותו, וואלה, הוא מפרק אתכם אחד אחד. הוא מפרק לכם כל שאלה. לכן השמאל השתגע, אני לא יודע אם אתה יודע, השמאל ביקר את היונית. מה זה השתגע? השתגע. השתגע לחלוטין, ניסה להוריד אותה, ניסה להגיד, איך, אמר אצלי עמית סגל, עכשיו הוא התראיין, איך לא לקחת כוס מים ושפכת עליו, איך לא לקחת נעל ועיקט בו. עמית סגל ככה אמר? עמית סגל אמר שזה מה שאמרו השמאל היום. השמאל, כן. כלפי יונית. לא, לא, הוא אמר, הוא תיאר את מה שאתה אומר, את ההתחרפנות של השמאל. אני שמעתי גם קריאות להדחתה. אני קורא לקריאות להדחתה של אבי וייס, כן? כי הוא לא סיפק את הסחורה אתמול בערב. הוא הביא את המראיין, אבל הוא לא הרג אותו. והוא נתן לו זמן לדבר, ואז התבטא שיש לו מה להגיד. ועכשיו אתם שמתם לב למשהו מאוד מעניין. והשופט מלצר יהיה נשיא לשכת העיתונות. בינתיים מוצע, זה הצעה, אני יכול לגלות לכם פה. הוא יעבור. זה הצעה של שוקן. הוא יעבור. שוקן מנסה לקדם. הוא יעבור, היום עשיתי בדיקה. הוא יעבור. כי שוקן מחליט כל מה שקורה במצעי לא, כי כל המערכת שם מחליטה שהם מעבירים אותו אחד הדברים, גם שוקן גם אבי וייס בוא נשכח, מלצר היה היועץ המשפטי של ערוץ 12 שנים לפני היותו עסקן פוליטי, אתה יודע הוא היה עסקן במפלגת העבודה, התמודד לבחירות לכנסת. אתה שם לב שהם גומרים בבית המשפט העליון מגיעים למועצת העיתונות ואו לגלי צהר
או לרשת ב'. עירית רצתה להגיד משהו. או לרשת ב'. רציתי לומר שהרעיון הזה עד כמה שהוא עורר, אולי זעם כלפי חדשות 12, זה כלום לעומת מה שהוא עשה לחדשות 13, שעכשיו הכריזו על חרם של ליכודניקים, שבגלל שנתניהו... אף ליכודניק לא מוזמן. אף ליכודניק לא מוזמן. הם מצאו תירוץ, ואת מי מהאנשים? את אנשי הליכוד. אבל אני רוצה להמשיך איתך עליי, יעקב. האם זה מביא מנדטים? מה הבנפיט? מה התועלת שנתניהו קצר מהרעיון הפנטסטי שלו אתמול? קודם כל הוא קבע את סדר היום. בגאונות מושלמת, אם כולם הכינו את המלחמות קודם לכן, של המלחמות הקודמות, יאיר לפיד בכלל מבולבל. הוא לא יודע מה עובד, דיגיטל, שלטי חוצות, רק לא נתניהו. אמיתי, אני אומר לך את זה, מתוך הקמפיין כן. שלו. רק לא נתניהו, כן, רק לא נתניהו. הם כולם התכוננו לבליץ התקשורתי שנתניהו יעשה בתחנות רדיו חרדיות ויעלה, ופתאום נתניהו בא, משנה את סדר היום, מייצר, אתמול היה לנו נתניהו חדש. זה פשוט מישהו, גם אנחנו שמכירים אותו, זה נתניהו... שמה, הוא הדהים אותי, הוא הדהים אותי. אחר לגמרי, נתניהו חדש, בא, משנה את כל כללי המשחק, מכתיב אותם, אומר, חיסונים, אתם מספרים לי את הסיפור הקלוקל, חיסונים, אתם מדברים איתי על כלכלה? אתם מדברים איתי על בחירות, אני שם לכם. אתם מדברים איתי על שלום, אתם מדברים איתי על ערבים, אתם מדברים איתי על מה... הוא פירק את הכל, הוא פירק את הכל. לא, הוא יצר את... הוא פירק את הטענות שלהם, אבל יצר את מערכת הבחירות. שאלת אותי מה זה קובע? תראה, כשאתה מוביל ולא מובל, אז אתה שולט. נתניהו שולט עכשיו בסדר... שמה, היה משפט, יעקב, היה משפט, יעקב ועירית. היה משפט אחד שאנשים לא שמו לב, אני פשוט ראיתי את הרעיון פעמיים. בעיניי משפט מדהים, שיונית אומרת לו, מה, אתה מכוון לדעת הקהל? והוא אומר, ברור, במדינה דמוקרטית מכוונים לדעת הקהל. זה היה גדול. והיא פשוט הייתה בשוק. איך אתה בכלל לא מדבר אליי? אני קובעת, אנחנו קובעים הכל. האמת שאתה צודק, האמת שאתה צודק. ואנשים לא שמים לב לזה, וזה, תשמע, זה אירוע... הרי זה בדיוק הסיפור של המיליה הזה שחי בתוך... רגע, חבר'ה, אתם לא קצת מתלהבים יותר מדי מרעיון אחד? הרי הבחירות מתחילות... אני מוכרח להגיד לך... הבחירות עוד יהיה קמפיין העורר. תראי את התגובות, תראי את התגובות. תראי את שי גולדן בפוסט שהוא פרסם היום. תראי את הזעם של השמאל. אני לא אומר שזה כרגע... זה לא שובר שוויון, אבל זה מתחיל מהלך. זה כדור שלג. אם נתניהו יקפיד להמשיך, כאילו, בוא, אתה יודע, אסור, זה יכול להיות הרעיון הבא, להיות הרעיון הכישלון, תבוא הקרן מרציאנו, תתחיל לצוק עליו, לצוק עליו, לצוק עליו, כי תבין ממי היא חוששת, האם אבי וייס שעומד לפטר אותה, או לגמור לה את הקריירה. לא יפטרו אותה. אני רק רוצה להתקן את הצופים שלנו לגבי ישיבת הממשלה, שאנשים לא יודעים כל כך על מה מדובר, ויש שמועות שמצאו את אחד החיילים, אפילו מדברים על פלדמן, זיכרונו לברכה, שם יקום דמו. כנראה, אני אומר את זה בזהירות, מהמקורות שלנו, שלא מדובר באירוע הזה, מדובר באירוע אחר. לי אין מקורות, אני לא יודע כלום. אני אומר את מקורותיי. אני אומר לך, לא יודע כלום. קצת משהו מסובך שהיה בעבר, לא איזה אירוע לא פשוט, לא אירוע חביב במיוחד, ומה שהצנזורה תסכים להתיר תתיר, אבל לצערי הרב, אין בפיינו בשורות הערב הזה, לגבי חזרה של אחד הנהדרים שלנו. יעקב, בוא נעשה סיכום פוליטי נכון לעכשיו. איפה אנחנו עומדים מבחינת הבחירות? עזוב, היה נאום יפה. מה המומנטום? לא נאום, לא נאום, זה היה רעיון. סליחה, אני לא יודע למה אני אומר נאום. לא, כי זה לא נאום. כי אני שמתי לב שהוא נכון. בגלל הדרת נשים ומיזוגניה, כמובן. שכמובן אני איש ימין ואני כזה. המומנטום צריך עכשיו לעבור... תראה, זה משחק שנתניהו משחק לבד על המגרש. זה שינוי מאוד מהותי, כי זה מקשה עליו. כשאתה משחק לבד על המגרש, אתה לא יכול ליצוק את קמפיין הגבל. לכן אתמול הוא ניסה ליצור יריב. כל הזמן יאיר לפיד, יאיר לפיד, יאיר לפיד. הוא יצר אותו. יש לו אויב. יאיר לפיד הוא היריב, ואתמול נתניהו התחיל את קמפיין הבחירות בלנסות לצייר את המפה כדי להמשיך את המומנטום שלו. יש לו מומנטום, נכון שיש 28, 29, 30 מנדטים בסקרים, אבל המומנטום להרכבת ממשלה נמצא בעיקר ואך ורק אצל נתניהו. צריך להדגיש, זה או נתניהו או בחירות חמישיות. למה לא לפיד? אין לפיד. תסביר, אתה חייב להסביר את הנקודה הזאת. לפיד. למה לפיד לא יכול להגיד את כולם? הוא יכול. א', הוא יכול. הוא יכול לפרק זמן מאוד קצר, לפרק זמן לא מהותי. אתה לא יכול לחבר את שברי המפלגות האלה, כי אתה תחבר אותם לא בקמפיין הבחירות, ורק לא נתניהו. זה יכול לקרות. אני גם אגיד לך עוד דבר אחד. כולם שם מצפים לנס,
שיביאו להם אותו מסלח הדין, את זה רמז אתמול נתניהו. הם מתחכים לבית המשפט העליון, לבית שיתרף, המשפט... שיתרף, שיתחיל את הרחוב, הם רוצים להביא את ארנון מילצ'ן אגב. הם, לא, הם רוצים להביא את ליאת בנארי. לא, אני רגע, אני יודע לאיפה אתה מחותר. הם רוצים להביא את ליאת בנארי בנאום חוצב להבות. נכון. להביא את עד המדינה או לא עד מדינה, אני לא יודע מה מעמדו, אילן ישועה, אני לא יודע, אתה יודע מה מעמדו? אני לא יודע. לא הצלחתי להבין מה הולך איתו, איך הוא קיבל את המעמד הזה? להביא אותו לשם, ואז לייצר איזה דרמה, אולי להביא את ניר חפץ, ואולי להביא את מילצ'ן, בכדי לייצר, אם אתה שואל אותי, השקט של יאיר לפיד, נעוץ בזה, צריך להבין, גדעון סער מתרסק. גדעון סער מתרסק? גדעון סער מתחיל את ההתרסקות, תראה, ראינו היום את הפיתורים של פרויקט לינקולן, כן. ברוך השם, שלא הצליחו, גם ככה יש לנו כל כך הרבה שנאה בארץ, לא הצליחו להביא לנו את השנאה שהם יצרו בארצות הברית כנגד... פרויקט לינקולן, אחת הסיבות שהוא קרס בארצות הברית, זה לא רק כמובן פרשת אחד ממנהיגי הפרויקט, שהתברר שהוא שובב מדי, ולעיתים גם מציע הצעות מגונות לנערים בני 14, אלא גם כי התברר שהכל היה איזה סוג של הונאה כספית שהם רכבו על, על הכסף שהם קיבלו ולקחו לכיסה. התקווה החדשה... הם היו גם היה שם איזה מישהו שהוא באמת עם התנהגות מינית עבריינית, גם שנאה וגם נוכלים. ויש אנשים, יעקב, שמחברים את זה שביידן לא מתקשר לנתניהו, לחבר של פרויקט לינקולן, שאומרים לו, אל תעשה את זה כדי שזה יעזור לאלה שהיריבים של נתניהו. שגם, מה אתה אומר על זה? ויכול להיות שגם ישראלים שקשורים לאנשים שהיו פה, תראה, הייתי מתאם שיחות... אתה רומז למישהו? אני לא רומז לאף אחד, אתה תבין מה שאתה רוצה. הייתי מתאם שיחות השלום עם הפלסטינים, okay. בין 96 ל-99, אני פתאום שומע מלא שמות שהכרתי אז, אירון מילר ודניס רוס, והשגריר מרטין אינדיק, וסדרה שלמה של אנשים שפתאום הם צצים. אני שמעתי היום שאירון מילר מסביר משהו. אירון מילר, זה שהם צצים זה לא טוב לנו, יעקב. לא, בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. אלה יכול להיות אלה הלוחשים. עכשיו אני אגיד לך משהו בהפוך על הפוך. בעיניי, כשאחד כמו נשיא ארצות הברית לא מתקשר לנתניהו, יש בזה מן הפגיעות המעמדית, אבל יש לזה גם מן היתרון, כי הוא יודע שברגע שהוא מתקשר לנתניהו, הקרנבל מתחיל, האימות מתחיל. באותו רגע, נתניהו לא יגיד לו, תשמע, אדוני הנשיא, אתה הולך עם האיראנים, אני הולך איתך. הוא אומר לו, תשמע, אני מכבד אותך, אמריקה היא הגדולה. אבל יש לישראל לך, אינטרסים. דע לך שאני לא, אני דואג לאמריקה, אבל קודם לכן אני דואג לישראל, וכשאני דואג לישראל, אני אבוא לקונגרס. ואיך אמר אתמול נתניהו? אני אשפיע על דעת הקהל. וגם אם אתה זכית בממשל, ישראל לפני הכל. יעקב, הילד שקד עוד מעט מגיעה לפה, לרעיון, עם עירית ואיתי. מה היית שואל אותה? הייתי שואל אותה, למה לא פתחת את תיק רות דוד? למה נכנעת לשי ניצן? למה לא הקמת ועדת חקירה? אתה לא חושב שהיא עשתה שינוי במשרד המשפטים? לחלוטין לא. לחלוטין לא, אני אומר את זה כל הזמן. זו ביקורת ראשית שלי על אילת שקד. אני חושב שהכהונה של אילת שקד במשרד המשפטים גרמה לנזק גדול מאוד לשלטון הימין לתקופה ארוכה. בעיניי היא יצרה ברית עם אותה גוורדיה, שי ניצני, את אביחי מנדלבליט. נכון שבהתחלה היא באה והתנגדה למנדלבליט, למינוי שלו, אבל היא השאירה שם את המנכ"לית. אני חושב שהנזק שנגרם בארבע שנים לימין, יש רק אחד שיותר, עשה יותר נזק מזה, קוראים לו משה כחלון. משה כחלון הוא הנזק הגדול ביותר. תגיד, לנתניהו אין אחריות? לנתניהו יש אחריות. לנתניהו הוא ראש הממשלה פה, לא הוא שקט, כחלון. רק רגע. מה עם נתניהו? וגם הוא התעקש על מנדלבליט. ונתניהו התעקש על מנדלבליט, התעקש על שי ניצן. בוא נגיד את האמת. בוא נגיד ככה. כן. עד הגשת כתב החשדות כנגד בנימין נתניהו, הייתי המבקר החריף ביותר, מי שלא יודע, 17 שנה ברדיו. אני לא החלפתי מילה עם אנשי נתניהו. הייתי, אתה יודע, כשאמרו לי, אתה מונית, לא מונית, אני הייתי יריב של אנשי נתניהו. אני, בוא נגיד, דיברתי שרה בבנימין נתניהו בכל מה שקשור למערכת המשפט, בכל מה שקשור למתווה הגז. מה קרה לשינוי? מה גרם לשינוי? אני נלחם במשך שנים, עוד מימי יעקב נאמן, שהיה שר המשפטים, והייתי איתו אז מדרשיסט, ואני מכיר אותו. מאז אני נלחם בכל מה שקשור לתיקון מערכת המשפט הישראלית. היום אני כבר לא אומר לתיקון, אלא ממש לבנייה מחדש. אז דיברתי על תיקון. אתה כל הזמן קורא למנדלבליט ללכת. למנדלבליט ללכת, ואני אומר שהכיבוש של 92 צריך להסתיים. אותו כיבוש של אהרן ברק. יעקב, אנחנו צריכים לסיים, אבל בכל אופן אנחנו נהנים לך. שאלה לסיום, מה המפתח של נתניהו לניצחון?
המפתח של נתניהו לניצחון זה אך ורק לספר לציבור הישראלי את הסיפור האמיתי. אם הוא ייגע בו לחיסונים, אם הוא ייגע בו לשלום, אם הוא ייגע בו לשלום עם ערביי ישראל, ואם הוא ייגע בו, בוא בסופו של יום, גוליבר בארץ הגמדים, אני יכול לפתור את הבעיה הכלכלית, הוא יצליח. אשכר גוליבר, יעקב ברדוגו. תודה רבה. גוליבר בארץ הפרשנים. תודה רבה. תודה רבה לך. פרסומות, דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על פרשת ההרס בהר עיבל, אבל לא מההיבט של ההרס, שאגב תוקן על ידי המועצה האזורית שומרון, בראשות יוסי דגן, אלא על הכיסוי עיתונים, במיוחד ערב טוב חנן עמיור. ערב טוב. ברק רביד, שפשוט השתגע מהסיכור ומהסיפור, וניסה להגיד שיהודים הורסים לערבים אתרים, וערבים הורסים לנו אתרים, ותקשיב, זה פשוט הזיה, כאילו 2021 משקר בפרצוף, תספר את הסיפור. מה שיפה בסיפור הזה זה שיש לו זקן ארוך מאוד. כן? רק במילים כלליות, מה שקרה זה שדחפור פלסטיני של עיריית הציר השימליה השחית אתר מזבח יהושע בעיבל, אתר שחפר אותו בתחילת שנות ה-80. אדם זרטל? אדם זרטל. כדי לסלול דרך למקום, לייצר את השימליה. כדי לייצר חצץ, לסלול כביש. עכשיו, דיווחה על הסיפור. הסיפור ראוי לכל הדעות, סיפרה עליו ליה ספילקין מחדשות 12, וקיבלה פשוט חקירת שבק פומבית בטוויטר. ממי? מאדון ברק רביד, שהתנסה עליה בגסות, והתחיל לפנצ'ר לה את הסיפור. ואתה רואה... בדקת, הוא התחיל לשאול אותה, כן. בדקת, יש לך נתונים מקמת ארכיאולוגיה, מה בדיוק קרה, למה את אומרת שזה קרה עוד פעם, מה עוד קרה, מתי קרה. עירית, למה לא קוראים לו שוויניסט? כי היא סיפרה גם ש-80% מהאתרים הארכיאולוגיים באזור יהודה ושומרון, הם נבזזים ואו נהרסים בצורה כזו. זה נכון, שם היה לו בעיה. גילוי נאות, אני עבדתי בקמת ארכיאולוגיה, זה נכון, נבזזים, האוצרות של יהודה ושומרון. מה לעשות? שנים. כשהראתה לו את הנתון של 80% מהאתרים נבזזים, אז הייתה לו פתאום בעיה. ואז הוא באמת הלך קו הגנה אחורה ואמר, טוב, אנחנו הורסים להם, הם הורסים לנו, מי שישמע מה... אבל זה לא נכון, יהודים לא הורסים אתרי עתיקות ביהודה ושומרון. לא, בעיקר, לא, הוא אמר שאנחנו הורסים אתרי מורשת פלסטינים, מה שזה לא נכון, כי אין. והם עושים לנו ש... תראי, אני לא יודע אם זה עניין של שוביניזם. יש, כן, יש איזה מין... יש איזו נטייה לסלזל. הרבה פעמים כשבאים סיפורים מערוצים ימניים, אנחנו יודעים. סיפורים שיצאו מערוץ 20, האם יש פולו-אפ, לחשד לכאורה שחבר הכנסת איימן עודה קיבל מעטפות מאשר. סיפור מצוין, הוא הסיפור המצוין של אלי מושג ליד בנארי, שאל סגל מביא, נותן בראש כל הזמן, שום דבר. אין לזה... אבל פה זה נראה לי מאוד מוזר, חנן, בגלל שזה נראה כמו משהו שבאמת אפשר להסכים עליו לגמרי. מדובר באתר מורשת חשוב מאוד, גם החומה שהיא חלק ממנו. חברים, זה אתר דרמטי בחשיבות שלו. זה בדיוק הסיבה למה הדבר הזה מחרפן את העיתונות כבר 35 שנה. בגלל שבעצם, אם אנחנו... מה זה הדבר הזה? המזבח בהר עיבל? מזבח יהושע בהר עיבל, אני ביקשתי שהכינו לנו את הפסוקים בספר יהושע. את הפסוקים בספר יהושע. זה מופיע אגב גם בספר דברים וגם בספר יהושע, אבל בבקשה. מדובר על פרק ח' בספר יהושע. יהושע כובש את הארץ, נכנס לארץ. בוא תקרא עכשיו. הנה הזה. אז יבנה יהושע מזבח לאדוני אלוהי ישראל בהר עיבל. לא כאשר ציווה משה עבד אדוני את בני ישראל, ככתוב בספר תורת משה, מזבח אבנים שלמות, אשר לא הניף עליהם ברזל, ואכן האבנים שם הם אבני גביל, הם לא מסוטטות. ועלו עליו עלות האדוני וסבחו שלמים, וכתוב שם על האבנים האלה את משנה תורת משה. עכשיו, למה חשוב ויכתוב? לא יודע אם אתם יודעים, מצאו סיד על האבנים האלה, זה דבר מאוד נדיר, כי ארכיאולוג אני אומר לכם, שאבני גביל יש עליהם סיד. בדרך כלל שמים סיד על אבני גזית, שמבנים מפוארות. שזה שמה, רמז. הוא מצא, אדם זרטל מצא שם הכל, הוא מצא שם עצמות של בני בקר. רק שירות. וחרפושית לא, גם מצרית. והעצמות היו חרוכות כמו בהקרבה. כן, והוא ולא מצא כלי חרס. נכון. הוא מצא הכל. הוא מצא את הכבש. ראשית ההתנחלות, עכשיו, שזה מה צריך להגיד במשפט, סליחה, רק על זה. זה מעיד שהסיפור המקראי במיגוד לתזה הארכיאולוגית, עם ישראל מתעצב ישר בכניסה לארץ, כן. ולא כמו התזה של אוניברסיטת תל אביב, שלוקח זה חדירה שקטה מאות שנים, אלט ופינגשטיין ועוד, ורק אז הם מתעצבים. ועל זה הוויכוח ההיסטורי. ראשית, אתה מדבר על תקופת ההתנחלות הישראלית, המאה ה-12 ו-13 לפני הספירה. תקופת הברזל. למה זה כל כך טרפת ברק רביד?
בגלל שזה נוגע ללב השאלה, נכון. למי יש זכות אבות על, על הארץ בדיוק. הזאת. בדיוק. ומה אנחנו יודעים על, על, על הסיפור של המזבח בעיבל? שכשהוא מצא את המזבח, הרי מי זה אדם זרטל? אדם זרטל זה בן קיבוץ אין שמר. בן שמר, כן בטח. בן קיבוץ השומר הצעירי אין שמר. לא רק זה, הוא היה פיל שמאל, הוא היה בשיח לוחמים. הוא היה ממש, ממש מהלב ומהם. כן, והוא בא, ומה הייתה התגובה של עיתון כותר, של שבועון כותרת ראשית? שאירית עבדה בו אז, נכון. והכירה את הנפשת. ובגלל אירית הייתה את השתיקה הזאת. היה שם, התפרסם שם המאמר במאי 1986, שהכותרת המגעילה שלו והמפלילה שלו הייתה הזבח והרווח. והמאמר הזה טען שאדם זרטל שוחד על ידי המתנחלים בכסף. הם ימנו את החפירה כדי למצוא את הממצא הזו, כדי שהוא יפברק את הממצא. הם קראו לזה קוריוז, והם אמרו שזה מגדל או משהו כזה. זה מדהים ההתקשות שלהם למציאות כאן מגדל, איזה סוג של כמה שלבים. ולא היה, תגיד להם שאנחנו באמצע שידור. לא היה, פשוט לא היה גבול לכעס שלהם. תן להגיד לך את התגובה של אדם זרטל, זיכרונו לברכה. נכון. הוא אמר, אחרי הגילוי הפנטסטי הזה, וזה באמת אני אומר לכם גילוי נדיר ביותר, הוא אמר, ירדה שתיקה על העולם האקדמי כאשר הוא גילה את זה. בתקשורת ניסו להמית מזה, באקדמיה התעלמו מזה, כי זה לא מתאים לנרטיב. ואחר כך, בתגובה שלו למאמר, שהאשים אותו בעצם בפשע, אתה פיברקת מטעמים פוליטיים כדי לקבל כסף מהם, הוא אמר, תתביישו לכם, אתם נטורי קרתא, אתם מדברים על גוש אמונים, תראו מה אתם עושים, פוליטיזציה של המדע, אני פשוט מתבייש כאיש, כבעל השקפות שמאל. מדהים. שאותן, אז אנחנו, אז, אם אנחנו מסכמים את העניין, אנחנו צריכים לסכם, כי אין לשקט פה על הקווים, מה שטרף את ברק רביד, כן? מה שטרף אותו זה מה שטרף אז את העורך נחום ברנע ואת הכתבת שכתבה את המאמר הזה, שהם לא יכולים לסבול את העובדה שמה שהתגלה בהר עיבל זה באמת מזבח יהושע מספר ישוע. רק מילה אחת לא אמרנו בכל האייטם הזה, יהדות וכמה הם רוצים לברוח מנה. חנן אמיור, תודה רבה לך. תכף איילת שקד, דקה פרסומות, היא באה לפה באנרגיה, היא הולכת לחסל אותנו, אתם תראו, דקה ותחזרו אלינו. חזרתם עלינו, נמצאת איתנו איילת שקד, חברת הכנסת, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. ולפני שנתחיל את הרעיון, אני רוצה להגיד לכם, הבלגן בדרום נמשך, ואנחנו לא שוכחים את המקרה הזה המזעזע של אונס הנערה. ולימינה, ילדה, ונכון, את צודקת, ילדה בת 10, ולימינה יש תוכנית לטיפול בדרום, נכון? נכון. וחשוב מאוד, וכל הכבוד, כי רוב המפלגות מתעלמות מזה. אז בבקשה, איילת. תודה, שמעון. קודם כל אני רוצה שנבין את המצב בדרום. יש הזנחה פושעת לאורך שנים רבות, בעצם ממשלות נתניהו לדורותיהן הזניחו את הנושא הזה. זה רק ממשלות נתניהו, אל תתחילים. עשרות שנים של הזנחה, זה לא רק ממשלות נתניהו, אבל פשוט ראש הממשלה המון המון זמן. זה מתחיל מבנייה בלתי חוקית, היום גם יש חממות קנאביס בלתי חוקיות ומנהרות סמים מתחת האדמה. צלבי קרס במגדל המים של שדה בוקר, פריצות לנבטים, פריצות לבסיסים צבאיים. נכון מאוד. הכל הצודקת. נכון, פרוטקשן על עסקים, ובאמת זה מה שנקרא, הדבר המזעזע ביותר, זה אירוע הפריצה והתקיפה המינית של ילדה בת 10 במיטתה בביתה. עכשיו צריך להבין, אם איזה שר מסוים החליט לטפל בעניין, הוא לא יכול. זה בעיה כל כך קשה, שראש ממשלה חייב לקחת את זה כיעד לאומי ממדרגה ראשונה, לרתום את כל משרדי הממשלה, להגדיל את הכוחות של המשטרה. אנחנו בתוכנית שלנו גם רוצים להקים פלוגות מילואים של שיטור אזרחי כדי להכניס לדרום, ויכול להיות שצריך להכניס גם אגב. אני אומרת פה משהו שהוא יחסית קיצוני, אבל יכול להיות שהגיע הזמן להכניס גם אזרחי, אגב. כי שיטור אזרחי, את יודעת, כשיש אוכלוסייה אזרחית חמושה בכבדות, כמו שיש באזורים מסוימים בדרום, אז יכול להיות שצריך להכניס מגב. יודעת, השומר החדש שהם הולכים עם מקלות כפה. אני אומרת, להכניס מגב חד משמעית, כי צריך להבין, אנחנו הבנו שם לגמרי את השליטה. נכון. אתם יודעים, בן גוריון אמר שבנגב ייבחן העם בישראל. נכון. אז נכשלנו, זו האמת. Mm-hmm. קודם כל צריך להכיר בזה. ראש ממשלה צריך לשים את זה כיד מספר 1, 2 או 3 בטופ של הטופ, ולנהל את זה בצורה שבועית, לראות מה עושים בעניין. אמרת מילואים, ואמרת אולי במקרה הצורך מגב, כן. מה עוד למשל? פלישה לקרקעות, שזה אחת הבעיות, בוודאי, ופה אז גם צריך לציין גם את בגץ, שבמקרים, נכון, רבים פשוט אישר את הפלישות הללו. אז תראי, בעניין הקרקעות זה גם, זה בעיה מאוד מורכבת.
הרכבת. אני כשרת משפטים בשקט בשקט רשמתי 180 אלף דונם על שם המדינה בנגב המערבי. אבל יש גם הרבה בעיות של תביעות בעלות ופלישה בלתי חוקית. צריך חקיקה, חקיקה אגרסיבית, חקיקה דרקונית. אני אומרת להבדיל, שרון, כשהוא רצה להרוס יישובים בגוש קטיף, הוא ידע איך לעשות את זה. צריך לעשות את זה באותה נחישות. וזה אפשרי, הכל עניין של סדרי עדיפויות. איך תעברי בגץ עם ממשלה... זה? תשמעי, בגץ הרבה פעמים כשהוא משתף פעולה עם מטרות פוליטיות שנראות לו. אם תרצי, בגץ אגב מנע פינוי של אנשים שפלשו לאדמה פרטית. זה נכון, זה נכון, אבל אי אפשר... איך תעברי את זה? אבל אי אפשר להתחבא מאחורי בגץ. אבל זה מה שנתניהו יגיד, אנחנו יגיד עכשיו משפט. אז הוא, אז תסלחו לי, זה תירוץ. אין דבר כזה, אי אפשר. אם מחוקקים בחקיקה את הסדר המקרקעין, שאומרים... את בעד ההסדר שאורי אריאל עזבים? נותנים... תראו, צריך לעשות שם תיקונים, אבל בגדול אומרים להם, יש לכם תוך שנתיים לעבור למבנה קבע, מי שלא עובר מאבד את הפיצויים ועושים לו את הבית. אין דבר כזה שזה לא יעבור בגץ, כי זה מידתי. נותנים להם פתרון אחר. מה תעשי, למשל, עם בעיית הפוליגמיה, שאנחנו יודעים שיש שיעור פוליגמיה שרק הולך ועולה עם השנים? אז כשנכנסתי למשרד המשפטים, אמרתי לראש הממשלה, בוא נטפל בבעיית הפוליגמיה, 70 שנה אף פעם לא טיפלו בזה. הקמתי ועדה, קראתי ליועץ המשפטי לממשלה, אמרתי לו, אדוני היועץ, אני מבקש שתתחילו להגיש כתבי אישום ולאכוף את החוק. אז התחילו להגיש כתבי אישום ולאכוף את החוק, והיה צריך גם לעשות חקיקה של קיצוץ קצבאות, וקידמנו את זה, אבל אז הממשלה נפלה, וכשאני עזבתי, הכל התפרק ואף אחד לא עשה כלום. אבל קיצוץ קצבאות זה לא משהו שיהיה קצת קשה לעשות, נגיד שתצליח אכיפה ופוליגמיה, אני חושבת, ייתכן שיש קשר בין הפוליגמיה לבין הקצבאות. אבל מאוד מאוד יהיה קשה, אני חושבת, לנתק. ברגע שתנסי לבטל קצבאות, אז יהיה לך יהיו מגזרים אחרים שיקפצו על העניין הזה. לא, לא, אפשר, לא? לבטא, אפשר לטפל בעניין דרך ביטוח לאומי. Mm-hmm. צריך גם להעצים את הנשים הבדואיות, לטפל בחינוך. זה לא רק מקלות, יש גם גזרים. איך מעצימה את הנשים הבדואיות? אפשר, תראה, אנחנו עבדנו בוועדה שעשינו משרד המשפטים, עבדנו ביחד עם נשים מאוד מאוד חזקות מהמגזר, שלא רוצות להיכנע לתופעת הפוליגמיה. Mm-hmm. ואם נותנים להם כוח, שולחים נשים להכשרה מקצועית, ללימודים, ככל שאישה היא משכילה יותר, ככה היא מתנגדת לפוליגמיה. צריך לדחוף אותם אבל ללמוד. אבל האחוזים מאוד נמוכים, אני חושבת שזה משהו כמו רק 5% מהאנשים הבדואים. נכון, אחוזים זה... מאוד מאוד נמוכים. זה לא שינוי שהוא קצת ארוך טווח מדי? זה שינוי מדי. שלוקח זמן, בגלל זה אי אפשר לעשות את זה בחצי שנה, שנה. זה צריך להיות, וזה גם נורא, נורא מורכב. אבל אם זה יהיה יעד ממשלתי מהמעלה הראשונה, אז אפשר יהיה להחזיר את הסדר לנגב. זה היום הדרום הפרוע. אנשים האלה, היינו שם ביומיים האחרונים. אנשים מדברים כבר על לקחת את החוק בידיים. איפה הייתם? היינו באזור תל שבע, עומר, לקיה, בשדרות, בנתיבות. הסתובבנו שם באזור, וזה באמת, באמת בעייתי. אפשר לעשות את זה בלי באמת מה שיראה ממש כמו קרבות בין משטרה ומגב לבין אוכלוסייה אזרחית חמושה שפחות בעלה על משילות? צריך להגיד שגם יש אוכלוסייה בדואית, יש גם אוכלוסייה בדואית שסובלת מאוד ממשפחות הפשע. אני נדומה בביר הדאג', הפורצים והפושעים שפגעו בילדה הזאת הגיעו מביר הדאג', שזה כפר מאוד בעייתי, אבל יש שם גם אנשים טובים שלא רוצים לחיות תחת טרור. יש שם אנשים שמפחדים לחצות את הכביש. אבל שמעתי קצין משטרה שדיבר על זה, שאלו אותו אם היה לו שיתוף פעולה, הוא אמר שגם בביר הדאג' הבדואים מזועזעים, והאם הם שיתפו פעולה או לא שיתפו פעולה. הילד, בואי נעבור פוליטיקה, בסדר? קודם כל, כל הכבוד לתוכנית, יפה שאתם מתייחסים לזה, לצערי הרב, ממשלת ישראל אכן לוקה בזה. אין מה להסתיר ואין מה לכחש. פוליטיקה, מה היעד שלכם? מה אתם רוצים? כמה מנדטים? כמה שיותר. בסופו של דבר... חבר'ה, אתם מבינים למה ריקלין ושות' זה תוכנית עומק? אני מביא לפה את עירית לינור. שואלים את הילד שקד שאלה, אחלה תשובה, כמה שיותר? זה הסיפור בבחירות. זה גאוני, הילד. זה הסיפור בבחירות. בסופו של דבר, מנדטים זה כוח פוליטי. ועם כוח פוליטי אפשר לעשות דברים טובים בשביל המדינה. מה הדבר הכי חשוב שאתם רוצים לקדם? אמיתי, אתם יודעים מה? כי זה נעשה כאילו פרסונלי, מי ראש ממשלה, נתניהו, בנט, או גדעון, או יאיר. ועד לפני יומיים זה היה שבנט, ראש הרשימה שלכם, דיבר על... אני רק קורונה, אני רק קורונה. הוא דיבר רק על קורונה, והכלכלה לא מעניינת אותו. ואני ראש ממשלה. לא, אז אני אשאל אותך, אני לא בא לבקר. אז הדבר הכי...
כמה דברים מאוד מאוד חשובים. אחד זה כמובן לנצח, או לפחות לדעת לחיות עם הקורונה. כרגע יש איזושהי דעיכה בכל העולם, וזה משמח, אבל אי אפשר לדעת. מחמאה לראש הממשלה על החיסונים, וזה? מחמאה גדולה, וכולם ללכת להתחסן, זה נורא נורא חשוב. חשוב מאוד. מאוד חשוב, באמת חשוב. אני באופן אישי משכנעת אנשים, היום שלחתי לבן אדם סרטון, הוא אמר לי, אם אני מקבל ממך סרטון, אני הולך להתחסן. שלחתי בסרטון, ואשתו סימסה לי, הוא הלך להתחסן. יפה מאוד. אז זה חשוב מאוד לעוד אנשים להתחסן. אבל באמת, מה חשוב לכם לשנות? רגע, מה שחשוב לנו זה הקורונה, הניהול של הקורונה, עכשיו אפשר להתווכח על זה, אבל הוא מאוד מאוד בעייתי, היו הרבה דברים שאפשר לעשות אחרת. שנייה, לטפל בכלכלה, 800,000 מובטלים, גירעון אדיר. דווקא יצאו נותנים שכלכלת ישראל יחסית ל-OECD נפגעה די מעט, הצטמצמה ב-4%. 800,000 מובטלים, ולראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל תוצר שלילי. זה מאוד מאוד בעייתי. אבל הם יחזרו לעבודה, כולם מתחסנים. לא כולם יחזרו לעבודה, זהו. שאם אנחנו פותחים עכשיו את המשק בשבוע הבא, בערך 400,000 יחזרו, 400,000 יישארו מובטלים, וצריך לדעת איך להחזיר אותם לשוק העבודה. המשילות בדרום, מערכת המשפט, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. לא הבנו אם בסוף בנט שולל את נתניהו או לא. לא, הוא לא. שואלים אותי כולם. אנחנו לא מחרימים אף אחד. הנה, אמרנו, לא מחרימים אף אחד. לא מחרימים אף אחד? לא עסוקים בפוליטיקות של חרמון. אנחנו לא מחרימים אף בנאדם, אף מפלגה שהיא ציונית, יהודית ומאמינה בישראל כיהודית ודמוקרטית. אגב, זה גם משפט גאוני, כי זה הוביל אותם להיות, הם הולכים להיות לשון המאזניים. הם יחליטו איזה ממשלה תקום, ומה המחיר שיהיה? אולי אפילו בנט ברוטציה. ואפילו בנט מתחיל את הרוטציה, נדמה לי שכתבו על זה. אני לא מרכיבה קואליציות, כי באמת עוד אתם כבר אנשים מנוסים, אתם יודעים שאף פעם אי אפשר להתחייב לקואליציה לפני הבחירות, תמיד אחרי הבחירות קורה משהו אחר. נתניהו התחייב שישמור את גוש הימין, פירק את גוש הימין. תגידי, את חושבת שמפלגות אחרות שכן התחייבו, שכן מחרימות, את חושבת שביום פקודה אז הם יסכימו לעשות קואליציה, נגיד עם נתניהו, או שיאחזו בקרנות המזבח של רק לו? במפלגה של גדעון צריך להגיד שיש 8 מתוך 10 הח"כים בעשירייה הראשונה. הם ישבו בממשלה של נתניהו. האוזר והנדל הקימו אותה, הם גם העריכו... זאב אלקין ניסה לפי השמועות. זה נכון שזאב אלקין רצה? אני לא מתייחסת לזה, אבל הם גם העריכו את חייה. היא לא מתייחסת לזה. הם גם העריכו את חייה של ממשלת נתניהו, כך שאם את שואלת אותי, בוודאי חלקים מסוימים מפלגתו של גדעון יצטרפו גם לממשלת נתניהו. תגידי, אילת, לסיום, סתם שאלה אישית, את נהנית או שאת סובלת? אני פחות אוהבת בחירות, יותר אוהבת את העבודה השוטפת ואת העשייה. כלומר, עכשיו את יותר סובלת. הבת שלי במקרה פה באה איתי לרעיון. ראינו, משבט דן. היא משבט נכון, דן. נכון, אבל דעת שתמיד... היא יכולה להגיד לכם כמה זה קשה בחירות. אבל תמיד בתקופת בחירות את הרבה יותר רזה ואטלטית, אז נכון, אני חושבת... נכון, אז חבר'ה, יש לנו שתי כותרות מהרעיון הזה. א', הילד שקד לא שוללת אפשרות להכניס פלוגות מגב לדרום. נכון, נכון, וב', נכון, וב', הילד שקד סובלת בבחירות שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה. ובמיוחד תוכנית על הדרום, כל הכבוד. תודה רבה. אנחנו נשמח לראיין עוד מפלגות ועוד אנשי ממשל וחברי כנסת ושרים, שיש להם איזו תוכנית עם הכאוס שקורה שם. למה לא? על תוכניות גם בתחומים אחרים? נשמח, בזה אנחנו פחות מבינים. מצד שני... אני מבינה בהכל. מצד שני, ממתי זה הפריע לנו לא להבין ולדבר על זה בביטחון. פרסומות ותחזרו אלינו. תודה רבה, אילת שקד. תודה רבה. חזרתם אלינו, ועכשיו ניגע בבעיה כאובה, התחלנו מזבח עיבל, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על כך שיהודה ושומרון בעצם הופכת להיות סוג של פח הזבל של מדינת ישראל. זה גם במשרפות, זה גם במפחמות, זה גם בזיהום שזורם בנחלים, וזה גם במחצבות שפורחות שמה. מה הסיפור, גלעד דח, מפורום לישראל ירוקה? ערב טוב. ערב טוב. תראה, אנחנו בעצם באים לפה עם תופעה מאוד מאוד כואבת ש... בכל השטח של יהודה ושומרון הערים פשוט נאכלים על ידי חציבה פיראטית. זאת אומרת, אם בכל מדינת ישראל יש 60 מחצבות, ביהודה ושומרון יש 50 מחצבות, שלפחות 35 מהם... אתה אומר פיראטית, ואני אומר לך שהמינהל אזרחי נותן לכל מיני פונקציונרים שם כבישים, מי שמכיר את כביש 60 בדרך לאופרה, שם הפנייה מיוחדת למחצבות. זה לא רק פיראטי, יש פה איזה שיתוף פעולה. אז אתה נוגע פה בדיוק בנקודה. אותם הבדלים בין שטחי A, B ל-C, הם כביכול מאפשרים או מספקים איזשהו תירוץ לא לאכוף על המחצבות האלה. יש איזשהו דרך להקים מחצבה. אתה לא יכול לבוא עם בגר בבוקר ולהתחיל לפרק את ההר. ובעצם התהליך הזה שמתקיים, תוכנית, טאבה, תזכיר השפעה לסביבה, פיקוח תוך כדי התהליך, הוא לא קיים ביהודה ושומרון ברוב המחצבות. מתוך אותם 50 מחצבות, רק בין 10 ל-15 מפוקחות, וכל השאר פועלות פשוט מתחת לרדאר.
ומי מקבל את כל החצץ הזה? מדינת ישראל. עכשיו צריך להבין. זה מחצבות בשבילנו בעצם, שאנחנו, נהדע. אז מה שלא אקולוגי לעשות אצלנו, אז אנחנו, Not in my backyard. חשבתי שיבוא פה איזה סיפור על איך הפלסטיני, כמו זיהום הנחלים, יש כולם חותכים איזה חברות מאוד גדולות, יש חברות שפתחו ליד ניל לבנה, יש מחצבה גדולה שכבר לפני שנים פתחו אותה, היא שינתה פה את שוק המחצבות בתוך ישראל, כי היא זכתה במקום שהוא קרוב לגוש דן, עם מחצבות ענקיות, ומה עושים גלעד? איך נלחמים בזה? מה עושים? אז באמת העניין פה זה לחתוך את צינור הרווחיות של הסיפור הזה. אם בסוף כל המחצבות הפיראטיות האלה, שמפרקות את הערים של יהודה ושומרון, כל ההיסטוריה שלנו נמצאת בערים האלה, הם פשוט נמחקים. כל הרווחיות שלהם מגיעה מהמשק הישראלי, ממפעלי הבטון פה, מחברות הבנייה הגדולות. וגלעד, למי יש אינטרס לחתוך את הרווחיות? כולם מרוויחים. למי שאכפת מיהודה ושומרון. לך ולתושבים שחיים שם. לא יודע לי. וגם לפלסטינאים. אתם יכולים לראות בתמונות פה שהבאנו לכם בתים של פלסטינים שחיים על מצוקים של מאות מטרים. מי נהנה מזה? המקורבים של אבו מאזן. גלעד, כשיש רווח, וכשאנשים מרוויחים הרבה כסף, אז אתה יודע, קצת קשה להזיז איזה משהו. זה משהו שיכול להיפטר בחקיקה, איך מפסיקים את הרווחיות של הדבר. יש חוק במדינת ישראל שהוא נקרא חוק מניעת מפגעים ממחצבות. אם מכילים אותו ביהודה ושומרון. אפשר להכיל חוק ישראלי ביהודה ושומרון? כן, בצו אלוף. יש איזה תקדימים. בצו אלוף, יש הרבה חוקים שהכילו. כן. ורק מחצבות שעומדות בחקיקה הזאת יכולות להיכנס דרך המעברים למשק הישראלי. אז כבר קיצצנו לפחות חצי מהמחצבות הפיראטיות. זה העניין. אתם מפעילים איזו שדולה, איזה ניסיון לדבר עם חברי כנסת, עם המועצה, אני יודעת, להגנת איכות הסביבה או הגנת הסביבה. מדברים עם כולם. אני רוצה להגיד לך שגם הרבה פלסטינאים פונים אלינו, שבעצם הם לא יכולים לעמוד מול הרשות, כי המקורבים של אבו מאזן נהנים מהכספים האלה. חשבתי שירית התכוונה לארגולי שמאל, שבישראל נמצאים כמו פטריות. וזה בסדר שרוצים לשמור על איכות הסביבה. לא, התכוונתי לחברי כנסת, למה ללך? סליחה, חברי כנסת, אבל אם יש איזה שיתוף פעולה מצד פוליטיקאים, אז תענה לך, אז אני רוצה לשאול אותך אחרי זה על הרגולי שמאל. חד משמעי, כל הקשת הפוליטית, מפלסטינאים עד אנשי ימין, כל מי שבאמצע מבין את המורכבות של הבעיה ושצריך לפתור אותה, ואת ההיקף האדיר, אנחנו מדברים על סדר גודל של 25,000 דונם של מחצבות פעילות. איזה ארגוני שמאל עוזרים לכם? איזה ארגוני שמאל? לא יודע אם ארגוני שמאל, זה עולם אחר, אבל נאמר ארגון חיים וסביבה, שזה ארגון הגג של ארגוני הסביבה בישראל. למה אתה מנסה להגן עליהם בעצם? אני לא יודע אם זה שמאל ימין. אתה מוציא לי, מה זה שמאל ימין? תקשיב, בישראל, כל מי שהוא בעד מערכות אקולוגיות זה שמאלנים. לא, אני מחבב אותו מאוד, הוא גר בעליב אוכל. לא, מה לא בסדר? מה לא בסדר? צריך להגיד את האמת, שבכל דבר יש בסוף פוליטיקה, כי למי שאכפת מנוף ופגיעה בו, לא צריך להכפת לו, להיות אכפת לו מהקו הירוק. מה שאני רוצה להגיד, אירית, שבתוך הקו הירוק, אם תעשה עם הכפית שלך, שאת אוכלת מילקי, את תיגי באדמה, יקפצו לך שלושה ארגונים וארבעה עורכי דין, ויגידו לך מה את עושה ופגעת בנוף. וביהודה ושומרון שזה קורה, כל ארגוני השמאל האלה, שחלקם ממומנים על ידי הקרן החדשה, ואולי זו הסיבה, לא נראים שם. ואתה לא אוהב את מה שאני אומר. וזה מטריד אותי שאתה לא אוהב את זה. אני לא יודע להגיד לך, אבל אני יכול להגיד לך שמחר אנחנו עושים כנס בעניין, ומי אחד הדוברים בכנס? מוכתר של אחד הכפרים. הפלסטינים, אני מאמין להם הרבה יותר מארגוני השמאל. תסלח לי, הפלסטינים חיים שם, הם ערבים, הם דואגים לזה, אני יכול להבין את זה. ארגוני השמאל שמקבלים כסף כדי לשמור באמת על ירוק, לשמור על אי פגיעה בגיאולוגיה וארכיאולוגיה וכו' וכו' וכו', הם ארגונים פוליטיים. שמעון, אבל כאילו, מה אתה רוצה ממנו? אני לא בטוח שכל דבר הוא פוליטי, אבל אני יכול להגיד לך שהרבה נושאים הם רלוונטיים לעולם הזה. אתה יודע מה, אם אתה לא חושב את זה, תודה רבה לך קודם כל שבאת אלינו. בוא נשמע מה הראל סגל וארז תדמור חושבים על הסיפור הזה. הראל, זה פוליטיקה או לא? הכל, איך אמר אריסטו, הכל פוליטיקה. אריסטו. כן. האנושות היא פוליטית, היחסים בין בני אדם הם תמיד פוליטיים, ולכן ברגע זה אני קוטע את היחסים שלי איתך, לתמיד, לצורך העניין, נשאר רק ביחסים עם מירי. זה פוגע. אני יודע. מה? נה, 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 טוב.